יוסף מושלח אל הבור, והבור ריק, אין בו מים. אבל ידוע בשם רבי תנחום שהקרבים ונחשים יש בו. באופן מוזר, הגמרא מביאה דין זה באמצע ענייני חנוכה. אפשר לומר שמכיוון שהייתה אמירה של רבי תנחום, הביאו עוד אמירה בשמו, כמו שמקובל בכל הש"ס. אבל אולי יש כאן משהו מהותי יותר. בשיעור ששמעתי מהרב שלמה ברין, הוא מסביר את הדברים על פי המשך חוכמה. בחנוכה היו שני ניסים. הנס העיקרי הוא הניצחון במלחמה, ביטול גזרות היוונים ושלטון יהודי עצמאי. על הדרך היה עוד נס משני שמצאו פח שמן טהור. לפי דעות מסוימות, ברכת שעשה לי נס היא רק על נס על טבעי ולא על נס בגדר הטבע. לכן ההדלקה והברכה בחנוכה היא רק על נס פח השמן. נס שהוא אמנם משני, אבל מעל הטבע. נחזור לשאלה מה הקשר בין הבור של יוסף לבין חנוכה. המשך חוכמה מביא מדרש, תנחומה, שלדעתו זאתו רבי תנחום. אומר שכשיוסף חזר מקבורת אביו, הוא הלך לאותו בור, ולשם שמיים נתכוון. הוא מסביר שהוא בירך שעשה לי נס במקום הזה. כל שאר הניסים וההצלות של יוסף היו בדרך הטבע, ואילו בבור צר, מלא נחשים ועקרבים, שאין הרבה סיכוי לצאת משם בחיים, הנס הוא על טבעי, ודווקא עליו הוא מברך. הנס העיקרי, היעד ההיסטורי, הוא השלטון הלאומי והמדיני. לצד זה יש נס מדהים, אבל קטן יותר, שמנותק מהסיפור. נס שמשנה את הטבע, ועליו ניתן לקרוא בשם השם. אמנם הברכה ולכאורה המהות של החג היא הנס שלא היה קשור להצלה, אבל בזה שאנחנו עוצרים ומברכים דווקא עליו, אנחנו נזכרים שכל סידור ההיסטוריה, כל הנסים הטבעיים, הם כולם בידי השם. חנוכה שמח.